סדר חברתי. תוכנית העוסקת בסוגיות חברתיות חשובות המשפיעות על חיי החברה בישראל. בסדר חברתי, בניגוד לאלטרנטיבה המוצעת בתקשורת המסחרית, נתמקד באותם אירועים ומאבקים שמנסים להשפיע ולשנות את פני החברה בישראל. מחברה שיש בה גילויי גזענות, פערים חברתיים ותפיסה מיליטריסטית, לחברה שוויונית וסובלנית יותר. בתוכנית הפעם, מאבק משותף של סטודנטים לעבודה סוציאלית והמוקד לביטחון תזונתי למימוש מלא של פרויקט ההזנה, אשר יבטיח ארוחה לכל ילד במסגרת בית הספר. האם מישהו מושפע בכלל מכתבותיו של גדעון לוי מעיתון הארץ, או שהוא בעצם כותב רק לארכיון? מה דעתו של העיתונאי שהפך לגיבור ראשי במחזה מעורר המחלוקת מילות המפתח? הפינה יוצאים לשנות בה נדווח על האופן שאתן יכולות ואתם יכולים לקחת חלק ולהשפיע על המציאות החברתית והפוליטית בחברה שבה אנו חיים. נסיים כמו תמיד עם המבדק התקשורתי. תחילה לפרק החדשות. ביומן הקודם דיווחנו על מאבקם של עובדי מפעל המרצפות אקרשטיין ירוחם, אשר נאבקים בין היתר על הזכות להתאגד. בשבוע האחרון המאבק עלה מדרגה והעובדים השביתו את המפעל והתבצרו בו. העובדים דורשים הכרה של ההנהלה בוועד, קיום מסע ומתן והפסקת הניסיונות לסכל את ההתארגנות. עובדי המפעל שהתאגדו במסגרת הארגון כוח לעובדים, קיבלו את הכרת בית הדין לעבודה בנוגע לזכותם להתארגן ללא תלות בהתארגנויות במפעלי אקרשטיין האחרים. לא ביקשנו אפילו שקל עד אחרי משפט. יש משפט, לא רוצים את זה עכשיו. אנחנו רוצים נציגות לעובדים האלה. לאחר שהשיגו את הפסיקה, ציפו העובדים להתחלת מסע ומתן קיבוצי עם ההנהלה. אך כאמור, ההנהלה בשלה ואינה מכירה בהתארגנות. מליאת הכנסת אישרה ב-17 במרץ בקריאה ראשונה את חוק התכנון והבנייה החדש שמקדמת הממשלה ברוב של 60 תומכים ו-37 מתנגדים. מדובר בהצעת חוק מורכבת בת 250 עמודים עם מאות סעיפים ותתי סעיפים. המטה לתכנון אחראי המשלב מעל 20 ארגוני חברה וסביבה סבור כי הרפורמה הנוכחית תחליש מאוד את איכות התכנון, תפגע במערכת האיזונים שבה ותפגע ביכולת של מערכת התכנון להגן על הצרכים של כלל האוכלוסייה ובמיוחד של קבוצות המיעוט והאוכלוסיות המוחלשות. כמה ימים לפני הקריאה הראשונה בכנסת, יצאו פעילים לסיור קבלנים היתולי עם ביבי נתניהו. גם להכין את הארנקים, להוציא את הארנקים, אני רוצה להזמין את ראש הממשלה, בנימין נתניהו! ים המלח פעם ראשונה, פעם שנייה, 100 שקל נמכר לאחים במבי, האחים במבי, רכשו את ים המלח ב-100 שקלים, והמדינה הרוויחה מזה, חבר'ה. זה מחיר מופקע. כן, אם אתם לא מסכימים איתי, תתרכזו באיום האיראני. תתרכזו באיום האיראני, זה יותר חשוב. רבים מחברי הכנסת ציינו שלא קראו את כל פרטי הרפורמה, אך בכל זאת הצביעו בעדה. בין האישי והפוליטי, סיפורים מדמוקרטיה ישראלית 2010, הוא אירוע שהתקיים בתחילת השבוע על ידי האגודה לזכויות האזרח. תמונת מצב, קווים לדמותה המתערערת ויוזמות לשינוי כיוון לפני שיהיה מאוחר מדי. תנועות השלום, אויבים, אין ספק. מי האויב התורן? ארגוני זכויות אדם וזכויות אזרח. מחר זה יהיה כל אחד מאיתנו. כי בלי דמוקרטיה במדינת ישראל לא תהיה מדינה. זו הנשמה והנפש של המדינה הזאת. לא לגירוש, כן למעמד קבע. 1,200 ילדי מאגרי עבודה אשר נולדו, גדלו והתחנכו בישראל, מועמדים לגירוש בסוף שנת הלימודים הנוכחית. בשבת בערב השתתפו בתל אביב רק מאות אנשים בהפגנה שהתקיימה לקראת החלטה סופית על עתידם של הילדים. בתוך שבועות ספורים אמורה ועדה בין משרדית להגיש לשר הפנים אלי ישי ולראש הממשלה בנימין נתניהו את המלצותיה בנוגע לילדים. אני רוצה לומר מכאן לשרי הממשלה, אל תחשבו שהתעייפנו, אל תחיו באשליה שוויתרנו. לא התעייפנו, לא נתעייף, לא ויתרנו, לא נוותר.
בשבת האחרונה עשרות פעילים הגיעו לכפר הבדואי אל הרקיב שבנגב במסגרת אירוע סולידריות שארגן פורום ההכרה כדי להזדהות עם תושבי הכפר הנאבקים נגד גזילת אדמותיהם. בשנה האחרונה החלה הקרן הקיימת לישראל לייער באופן מסיבי שטחים רבים בנגב, ביניהם שטח הכפר אל הרקיב. על אדמות הבדואים נוטעת הקרן הקיימת עצי סרק במטרה לנשל את הבדואים מאדמותיהם ולקבוע עובדות בלתי הפיכות בשטחים, אשר תביעות הבעלות עליהם נידונות כיום בבית המשפט הישראלי. ובנימה זו נעבור לשלומית בפינה החברתית. הצרכים הבסיסיים והתזונתיים של אזרחי ישראל ממשיכים להידחק אל השוליים ואת מקום המדינה ממלאות עמותות לחלוקת מזון. באופן קבוע, לפני חג הפסח, מושמעים תשדירים על הצורך לתרום לעמותות שמקצות חבילות מזון לנזקקים. מעין גלגל קבוע, אם תרצו, של הגדרת מציאות שאינה נסדקת. נמצאת איתנו חלי בוסחיש ססון, סטודנטית לעבודה סוציאלית באוניברסיטת בן גוריון, אשר יחד עם המוקד לביטחון תזונתי וגורמים באקדמיה, שותפה למאבק למען יישום חוק ההזנה. שלום חלי. שלום. לפני שנשוחח, בואו נסתכל על סדר פסח אלטרנטיבי שערכתם מול הכנסת לפני שבוע. מה שנעשה היום בעצם זה אירוע מחאתי בכדי לעורר את חברי הכנסת לתמוך בנושא של הזנת ביטחון תזונתי, שזה בעצם מפעל ההזנה בבתי הספר, שזה אומר שכל תלמיד באשר הוא יקבל ארוחה חמה בבית ספר. לצערי הרב, במסגרת מה שמכונה המדיניות הכלכלית של הימין, ביטלו את ארוחות הצהריים בבתי הספר, והיום ילדים שאין להם פשוט הולכים הביתה רעבים. את המאבק הזה אנחנו התחלנו טרם חוקק חוק ההזנה, ככה שהמאבקים הם דבר שכן מוביל לשינוי, כן מוביל לחקיקה. בסך הכל חוק ההזנה שקיים היום זה חוק שלא היה קיים לפני 4-5 שנים, זה חוק שחוקק ב-2005. אנחנו היינו אלה שנאבקנו כדי שהחוק הזה ימומש. היום קיים חוק, הוא לא קיים בצורה הוגנת, הוא לא קיים בצורה טובה, המצוקה היא הרבה יותר גדולה, ולכן אנחנו חושבים שהמאבק הזה כן יכול להזיז דברים, כן יכול לגרום לשינויים ולו קטנים. האחריות לא צריכה להיות של גופים פילנטרופיים ושל אנשים שעושים מצוות ועושים טובה לאנשים שחיים בעוני. אנשים שחיים בעוני הם חיים במצב הזה כתוצאה ממדיניות חברתית פושעת. יש מיליארדים לתוכניות שהממשלה הזו רוצה לקדם, אבל לדברים בסיסיים, אלמנטריים, להבטחת ביטחון תזונתי לילדים, לזה אין כסף. המדיניות הזו נקבעת על ידי בני אדם, ובני אדם יכולים לשנות אותה. ממשלתנו ממציא כל יום עוד אתגר אסטרטגי, איראן וכיבוש, וצריך לקיים את כל הדברים האלו. רק את עניי עירך, רק את עניי ישראל, אין לו זמן לטפל בהם. בושה וחרפה. שיש אי צדק זה אומר שלא יצאנו ממצרים, שאנחנו לא יכולים לחגוג את חג הפסח. אי אפשר להגיד שזו מדינה יהודית. זו לא מדינה יהודית. מה שעוסקים בכנסת, מדינה יהודית, נישואים אזרחיים לשני לא יהודים שיכולים או לא יכולים להתרתן אחד עם השני. ריבונו של עולם, ממש עוסקים בשטויות. בעיקר, איזה סוג חברה הפכנו להיות. בזה לא עוסקים. בזה מדברים פה, בגן הוודים. חלי, עבור